תתחילי. מה זה? לונה, תל אביב. תעזרי לי להתנדנד. תעזרי לי להתנדנד. אני מתנדנדת בעצמי. תעזרי לי. קדימה, תעזרי לי ותעזרי לי. אווקה. לא עם היד, עם הגב. בגב תעשי לי. תעשי אווקה. בסדר. מה? תעשי על הגב. ואז תתחילי. אווקה. אווקה. זהו! אוקיי. לא לצעוק, די. ני. שמואל, אל תוסיף גם אותה. אי. קדימה. די.